לפקודיהם ונתנו איש כופר נפשו לאדוני בפקודותיו ולא בבני פקודותם זה ייתנו ולעובר הפקודים מחצית השקל ושקל הקודש. שאלה כאן קופצת מהר מאוד לראש, למה מחצית השקל? למה לא שלם? למה לא שלם? אלא מאי? צריכים לדעת שהחצוי הוא השלם. באמת החצוי הוא השלם. מה זה אומר שהחצוי הוא השלם? כמו שאמרנו, אין יותר שלם מלב שבור, ואין יותר שבור מלב שלם. אדם שמרגיש שהוא בסדר, לא, הוא לא בסדר. מה זה שמרגיש שהוא לא בסדר, סימן שהוא בסדר. מאן דהיהו זעיר, איהו רב, אומר הזוהר הקדוש. מי שהוא מרגיש שהוא קטן, הוא באמת הגדול. מאן דהיהו רב, איהו זעיר. מי שהוא מרגיש שהוא גדול, סימן שהוא קטן. זאת אומרת, השלמות של האדם מתחילה מזה שהוא מרגיש שהוא חסר. מה זה אומר שאני מרגיש שאני חסר? זה אומר שאני מבין שאני בלי החבר שלי, זה חצי. שנינו יחד זה שלם. איש ואישה שזכו, שכינה ביניהם. לא זכו בר מינן, אש אוכלתם. למה? אש באיש, אש באישה, יוד באיש, היי באישה. אש, אש, יוד באיש, היי באישה. אם זכו שכינה ביניהם, שמו של הקדוש ברוך הוא, ואם לא, חז ושלום בעולם ישרח שכינתו ביניהם, ואז זה נהיה אש ואש, ואז זה בר מינן, כולנו יודעים מה זה אש ואש, זה שריפה. מה זה איש ואישה שזכו? מה זה זכו? מה הם זכו בלוטו? מה זה זכו? זכו זה זיקחו את עצמם, זיקוך. הוא זיקח את עצמו, היא זיקחה את עצמה והיא הבינה שאני בלי בעלי לא שווה כלום. הוא הבין שאני בלי אשתי לא שווה כלום. מה גבר שווה בלי אישה? בודד, ערירי, גלמוד, כלום. מה אישה שווה בלי איש? גם כלום. היא צריכה אותו והוא צריך אותה. אני משלים אותה, את משלימה אותי. הגמרא אומרת, מי שלא נסו נקרא פלאג גופה, חצי גוף. הנה את רואה שהוא נקרא חצי. איש ואישה, חצי. השלמות של האדם מגיעה דווקא על ידי זה שהוא מבין שאני חצי וחברי חצי ואז אנחנו נהיים ביחד, זה שלמות. אבל אדם שהוא מבין שהוא שלם, אין חורבן יותר גדול מזה. מיד הוא נעשה נפרד, הוא נהיה פלגן, הוא הולך לפינה ויקח קורח והתפלג קורח. אני לעצמי, אני לבד. כבר שקול ושוקל ככל כלל ישראל. זאת צרה צרורה. ואם תתבוננו אתם תראו. שהקדוש ברוך הוא כשנתן לנו את התורה, מה הוא עשה איתנו? הוא ביקש מאיתנו והוא הכריח אותנו והוא נתן לנו תנאי בתורה שמה הוא? ויחן שם ישראל כנגד ההר, ויחן שם ישראל כנגד ההר כאיש אחד, בלב אחד. אתם יודעים מה זה ויחן? לא כתוב ויחן, הוא ויחן. מי כאיש אחד? כל עם ישראל יחד נבחנו לאדם אחד. זאת אומרת, כל כללות ישראל, כל יהודי הוא עבר מסוים בגוף אחד שלם. וכך הגמרא אומרת מסכת סנהדרין. שיש, הגמרא אומרת, כל מי שאינו עוסק בפריה וריבייה, כאילו שופך דמים, הוא ממעט את דמות, מעכב את המשיח מלבוא. הגמרא אומרת, לא עוסק בפריה וריבייה, אוי ואבוי. למה? אומר רש"י, למה, למה, למה? למה הוא ממעט את דמות ומעכב את המשיח מלבוא? כי אוצר יש בשמיים ששמו גוף. בגוף הזה יש כל נשמות ישראל, יש חלק מהראש, נשמות מהראש זה הנשמות הראשונות, אדם הראשון, כל הדורות כולם, ואחרי זה ידיים, חזה, עגליים, ואנחנו נמצאים, רבותיי, איפה האקזמה? בעקבות הדמשיכה, למטה. זה אנחנו. אבל זה דור גדול. זה דור שמוביל את המשיח. ככה צריך לדעת. זאת אומרת, יש גוף. אז כל אחד מאיתנו הוא חלק מהגוף. כמו שהאיברים שלנו לא יכולים להגיד מי יותר חשוב ממי, כי כולם חשובים, כי אי אפשר בלי זה ואי אפשר בלי זה. מה זה חשוב? כולם חשובים. כל עבר, אני צריך אותו. כך כל יהודי נצרך. זאת אומרת שהשלמות של העולם תגיע על ידי מה? על ידי שאנחנו נבין שאנחנו אחד. כולנו בני איש אחד, אנחנו. עם ישראל, רבותיי, כולם נקראים בני איש אחד, אנחנו. זאת אומרת, אב אחד לכולנו, וכולנו זה שלמות אחת. מי שמפלג את עצמו ומוציא את עצמו מן הכלל, מה ראינו בהגדה של פסח, היא מתקרבת אלינו. מה הוא אומר? מה העבודה הזאת לכם?
לכם ולא לו. לפי הושיע שהוציא את עצמו מן הכלל לפתה כהתשינה ואומר לו, אם היה שם לא היה נגאל. אז הוא אומר, תגיד לי, אתם הדתיים, מותר לכם? איזה מותר לכם? אלו, אתה, אני, אנחנו, אתם הדתיים. מאיפה באה המילה הזאת? אנחנו היהודים. מה זה אתם הדתיים? מאיפה המילה הזאת הגיעה? מה זה המילה הזאת? רבותיי, זו מילה פלגנית מטורפת. אנחנו כולנו בני איש אחד, אנחנו כולנו גוף אחד. הגמרא אומרת על הפסוק, שא פזורה ישראל. למה נמשלו ישראל לשא? מה שא זה? לפי שלקה אחד מאיבריו, לקו כל איבריו, כך ישראל, לקה אחד, לקו כולם. אנחנו כולנו, רבותיי, זה אחדות אחת. יש אנשים שמנסים לפלג, עוד מעט מתקרבים בחירות. אנשים מנסים לפלג ולכתב את העם לכתבים, ולקרוא את העם הזה לגזרים. זה אחד הדברים הכי מפחידים בבחירות. בפרט שיש כאלה שרוצים לקרוא את עם ישראל מהשורשים שלו, יש כאלה, לצערנו זה כבר הרבה כאלה. כל אחד למד את המומנט שכל המצר לישראל נעשה ראש, כל מי שמצר לעם ישראל נהיה ראש. והיום רק תגיד שאתה שונא חרדים וכבר אתה נהיה ראש ממשלה, זה כבר לא בעיה. אז זה צרה צרורה. זה צרה צרורה של ממש. כבר שמעתי שרוצים להכתיר את רון קובי להיות ראש ממשלה, כי הוא שונא חרדים. זה מאוד יפה. זה נהיה טרנד מאוד יפה. שני חרדים ותהיה ראש ממשלה. יפה? אז זה מטורף. הלו, כולנו בני איש אחד אנחנו. אדון רון קובי, אתה אח שלי, אני אח שלך. אני לא שונא אותך ואתה שונא אותי. הבנת את ההבדל? אין לי שום שנאה אליך. יש לי שנאה לדרך שאתה הולך בה, אליך. אתה יהודי כמו כל יהודי, ואני מצווה לאהוב אותך מן התורה, ואני מצווה להתפלל לשלומך ולטובתך, ואם אתה תהיה בצרה, אני הראשון שיקפוץ לעזור לך. זה לא משנה מי זה יהיה. אם אני אעבור ברחוב, אני אראה עכשיו אחד שמאלני בצרה, אז מה, אני לא אעזור לו? זה יהודי, תגיד, השתגעת? מה, אנחנו עושים איפה ואיפה? יהודי זה יהודי. ואם חס ושלום להפך, בר מינן מחבל יבוא לפגוע, אכפת לו אם אתה... אתה שמאלני או ימני? שמאל, ימין, תחליט באיזה צד אתה רוצה לדפוק לך את הכדור, בימין או בשמאל אני דפוק לך אותו, זה לא משנה. לא מעניין. הוא שונא אותי ושונא אותך כי קוראים לך יהודי. והשם הזה, האות קין הזה שקוראים לזה יהודי, יישאר עליך כל החיים, מה שלא תעשה. ואותי, כולנו בני איש אחד. כולנו משלימים האחד את השני, ובשביל זה תראו שהקדוש ברוך הוא במעמד הר סיני עשה דבר מפליא. הוא נתן לנו, לכל אחד מאיתנו, ערבות. מה זה ערבות? חתמנו ערבות. רבותיי, אתם יודעים מה זה ללכת לבנק לחתום ערבות היום? אני לא מציע לאף אחד לחתום ערבות. הגמרא אומרת, לעולם מתרחק משלושה דברים, מן הערבונות, מן הפקדונות ומן המיעונים. אל תתכנס לשלושה האלה, לא מיון, אני לא אכנס לזה עכשיו מה זה מיון ומה זה, אבל ערבון ופקדון, כל אחד יודע מה זה. תתרחק מזה, אומרת הגמרא. אני צריך להיות ערב של מישהו? בשביל מה אני צריך צרות? מחר הוא לא ישלם, יבואו אליי? תתרחק מזה. אתם יודעים כמה אנשים חתמו ערבות והם משלמים חובות של אחרים? סיפורים החברים הכי טובים ומשפחה הכי טובה, לצערנו יש כאלה שיהיה להם בית עד היום בגלל החוב של מישהו אחר. הוא משלם חובות של מישהו אחר, הוא לא יכול. אנחנו חתמנו ערבות, רבותיי, הכי מפחידה בעולם. עם ישראל, כל ישראל הערבין זה לזה. וכשלו איש באחיו ואיש באבון אחיו. זאת אומרת, אני משלים אותך, אתה משלים אותי. יש אנשים אומרים, מה אכפת לי? מה אכפת לי? אתה אומר, מה אכפת לי? מה אכפת לי ממנו? הוא לא שומר שבת, זה בעיה שלו. לא, זה לא בעיה שלו, זה בעיה שלנו. אתה יודע שאם הוא לא שומר שבת, גם אתה מתעכב. כל כלל ישראל מתעכבים בגלל יהודי אחד. זה כמו שתגידו לי, אני אמרתי את זה הרבה פעמים, כמו שתגידו, שהראש אומר, הראש עכשיו בא ואומר, מה אכפת לי שכואב את האצבע שם ברגל למטה, היא לא מעניינת אותי יותר מדי. יש דבר כזה? שכואב באצבע, כואב גם בראש. כואב את האצבע, כואב כל הגוף. האדם שכואב את האצבע ברגל, האצבע הקטנה. הזרת של הרגל הימנית, לא הזרת, הציפורן שעל הזרת. זה כבר מפרק את כל הגוף, אתה כבר לא יכול לתפקד. מה קשור? בואי נה, תעזוב את האצבע, תעסק עם הראש. מה זה תעסק עם הראש? אני לא יכול, אתה טרוד, זה משגע אותך. כשאנחנו היינו מבינים שאנחנו גוף אחד, אז יכולנו באמת לקבל את התורה בשלמות. בשביל זה הקשור גם בטלה את התורה בויחן שם ישראל נגד ההר. דווקא כשיש שלמות העם, אז תהיה שלמות התורה, ואז תהיה שלמות היראה ואהבת השם. בלי ואהבת לרעך כמוך אין ואהבת את השם אלוקיך. תדעו לכם, זה יסוד ברור. אהבת השם, אהבת עם ישראל ואהבת תורה. זה דברים ששלושם צמודים אחד לשני. הוריית ישראל וקודש הבריך הוא חדו. זה לא ניתן להפרדה. זה לא איזה משהו של, כמו שאתה לא יכול להפריד בין שני לוחות הברית ולהגיד, אתה יודע מה, אני רוצה רק את ה... אני רוצה חצי מנה.
אני רוצה את החלק הימני, בן אדם לחברו, בן אדם למקום, ועזוב אותי מזה. הלו. זה עוד אם אתה קונה את זה, אתה מקבל את זה, לא קונה את זה, לא מקבל את זה. אין דבר כזה, אין חצי מנה. זה מנה שלמה. צריכים לדעת, רבותיי, יסוד, שאנחנו כולנו, מחצית השקל, זה בא להגיד, זה בא לחפר על חטא העגל. חטא העגל זה הייתה הפלגנות הכי גדולה שהייתה בעולם. אין פלגנות יותר מעבודה זרה. מה הם עשו שם? ויאכלו, וישתו, ויקומו לצחק. מה רש"י אומר? מה זה לצחק? כל שלושת העבירות החמורות. לצחק זה עבודה זרה, זה גילוי עריות ושפיכות דמים. למה אתם הורגים אחד את השני? כי עבודה זרה, רבותיי, זה פלגנות. עבודה זרה זה אין חוקים. עבודה זרה זה אני ואפסי עוד. זה עבודה זרה. עבודה זרה זה לא מעניין אותי מאף אחד, מעניין אותי רק מעצמי. זה עבודה זרה. אין בעולם משהו שמאחד כמו התורה שלנו. לא תראו שום עם ומה ולשון, משהו שמאחד. ומי היה אותו רשע מרושע? הפלגן הכי גדול בעולם, וזה תדעו לכם, בדרך כלל ככה זה עובד. כל הפוסל במומו פוסל. הפלגן הגדול, הוא מספר שכולם פלגנים. מי זה הפלגן הכי גדול? ימח שמו ויאבד זכרו המן הרשע. יש יותר פלגן מהמלק? עם ישראל מחובר לקדוש ברוך הוא ככה. כל העולם היה מחובר לעם ישראל ככה, בפחד, מתוך עירה, שהם ראו איזה ניסים נערה לעם ישראל, כולם כיבדו את עמד השמיים. מי זה הפלגן הגדול שבא לעשות את זה? בא ממרחק, המדרש אומר, לא זוכר כמה מרחק של קילומטרים. הוא הגיע. למה באת? רק בשביל מטרה אחת. לעשות פילוג, לחלק ולפרק את האמונה הגדולה שהייתה להאמין בקדוש ברוך הוא. לעשות פלגנות, לפלג בין הקדוש ברוך הוא לבין העולם. זה המלאק. המלאק זה שחזל אומרים אשר קרחה בדרך, משל לאחד, משל למה הדבר דומה? רש"י מביא את זה שם בפרשת זכור, שאנחנו נקרא אותה. רש"י אומר, אשר קרחה בדרך, משל לאמבט ירותחת. שכולם מפחדים להיכנס ממנה. מפחדים להיכנס בפנים. כמו כוס תה. אתה נכנס בפנים, אתה נהיה קבב. בא איזה רשע אחד, וקפץ פנימה. קירר את האמבטיה. מה זה קירר את האמבטיה? לא באמת נהייתה קרה. אבל עצם העובדה שהוא עשה תקדים, הוא נכנס, כבר כולם מסוגלים להיכנס. ככה עם ישראל. אף אחד לא יז להתעסק איתם. פחדו פחד מוות, אז נבלו לופי אדום. אין מואב וחזה מורד. נבואו כל שבקנן. תיפול עליהם את האבד. בא המלאק אמר, אני אראה לכולם שזה. מה הוא רצה לעשות? הוא רצה למחוק את השם. בשביל זה הקדוש ברוך הוא אין שמו שלם ואין הכיסא שלם עד שימחק זרעו של עמלק. תראו מה שזה, זה מביא לה לרעיון. ואותו אמן מה אומר? ישנו עם אחד מפוזר ומפורד, אחד אחד כלב, רשע מרושע. אתה הפלגן הגדול מספר על עם ישראל שמפוזר ומפורד, הרי זה העם שקיבל על עצמו את האחדות הגדולה במעמד הר סיני, זה העם שהשם העביר אותו 12 שבטים ו-12 גזרים בים סוף, לגוזר ים סוף לגזרים כי לעולם חסדו, 12 גזרים ולגזרים לאנשים גזורים שעשו ברית מילה, שזה העם שחילק את בשרו, כדי לאחד את עצמו עם בוראו. הוא חותך את הבשר שלו בשביל לדחד עם הבורא. אתה קורא להם פלגני? מפוזר? אתה צודק. מפורד לעולם לא. אנחנו שלמים. עם ישראל, רבותיי, זה עם מאוחד. היי תגידו לי, כבוד הרב, אתה חושב שאתה מתעמם. תסתכל מה הולך, תראה מה הולך, תראה, תראה, תראה. תראה איזה פילוג, תראה איזה בלגן, תראה איזה פה, תראה איזה שם. זה לא נכון. אתם יודעים מתי זה ניכר? מתי קולטים את האהבה? קצת תראו בר מינן שקצת משהו לא מסתדר, תראו כולם למען אחד ברמות שאין דברים כאלה. אנשים תורמים מעצמם, מעונם ומהונם. כל זה מעשה, כל זה חיצוני. כל זה, אל תראו לי שאני שכחות ששפתני השמש, זה חיצוני. בפנימיות רבותיי כולם שלמים. רק מבלבלים להם את הדעת, זה שונא אותך וזה שונא אותך, אז אתה מפתח שנאה. תכלס בפנימיות, פתאום הכל בפנים זה תוכו רצוף אהבה. כולנו מחוברים אחד לשני ברמות שאין דברים כאלה. אתה תראה יהודים שמוסרים נפש אחד למען השני, הוא הולך ומסכן את החיים שלו בשביל להציל מישהו אחר שהוא אפילו לא מכיר אותו. איך אתה עושה דבר כזה? תראו כמה ארגוני חסד, תראו כמה ארגוני צדקה, תראו כמה זקה ועזר מציון אתם יודעים כמה אופנועים יש היום כבר על הכביש ומכוניות של הצלה?
חברה, אחד קוראים לעצמו הצלה, אחד קוראים לעצמו עזר מציון, אחד קוראים לעצמו עזרה למרפא. כל אחד וכולם, אתם לא מאמינים מה שזה. פעם עד שהאמבולנס היה מגיע, זה לוקח שהיום הם מגיעים ראשונים, אברכים, מי שאתה רוצה, חילונים, דתיים, כולם מחים ליצרה. מחים ליצרה. אח לצרה יוולד. מה שאת אומרת? אני אח שלך, אח שלי, אל תדאג, אני פה, אני איתך, הוא נותן לו כתף תומך, הוא לא יודע אפילו מי הוא. המן הרשע, הוא ראה את הפסול בעצמו, הוא הסתכל על מישהו אחר, הוא ראה את זה אצלו. אצלנו אמנם אולי מפוזר, כן. כי כארבע רוחות פירסתי אתכם, אמר השם. כן, פירס אותנו בעולם, כי בלעדינו העולם לא יכול להתקיים, צריך לשים יהודי בכל מקום כדי שיחזיק את העולם. זה כן. אבל להגיד לי שאנחנו מפורדים, לעולם לא. לעולם לא. וזה רבותיי היסוד שכל אחד צריך לדעת. מחצית. ארון הברית היה המאתיים וחצי אורכו, המאתיים וחצי אורכבו והמה וחצי קומתו. הכל חצי, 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 חצי. אף פעם לא שלם. כי מי שמרגיש שהוא שלם הוא הכי שבור בעולם. מי שחושב שיכול להסתדר בלי השני, הוא חורבן הבן אדם הזה. בעל שאומר לאשתו אני לא צריך אותך, הוא בן אדם חורבן. אישה שאומרת לבעל לא צריכה אותך, היא אישה חורבן האישה הזאת. כי את פלגנית. את צריכה לדעת שאת בלי בעלך לא יכולה לחיות. ואתה צריך לדעת שאתה בלי אשתך לא יכול לחיות. היא מאירה את עיניך, היא מחפשת לך, היא מבשלת לך, היא מנקה לך, היא מגדלת לך את הילדים, היא מצילה אותך מן החטא. היא והיא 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 והיא, שלי ושלכם, אומר רבי עקיבא שלה. על מי הוא מצביע? על רחל, ביתו של כלב בסבוע. 24,000 תלמידים, הוא מצביע עליה, מה אתם נשקים את הרגליים? זה היא! הגיע רבי עקיבא אחרי 24 שנה, 24 שנה אשתי לא ראתה אותו. רחל לא ראה את בעלה 24 שנים, אתם שומעים מה שזה? הוא הלך צעיר, חזר מבוגר ופגש את המבוגרת. והיא נופלת על הרגליים שלו, רצו לדחוף אותה. מה אומרת בכתובה, רצו לדחוף אותה. בוא הנה, אישה, מה את נוגעת ברבי עקיבא? אמר לה, חבר'ה, חבר'ה, תירגעו. אתה רואה את האישה הזאת? כל התורה שאתם רואים שלי, ומה שיש לכם, זה שאלה. היא לקחה אותי, הייתי רועה צון, הייתי עם הארץ מדאורייתא ומדרבנן. היא הכניסה אותי לתלמוד תורה בגיל 40 לשבת על כיסא כמו תינוק. כיסאות הקטנים של הגן, רבי עקיבא בגיל 40 יושב שם, וכל הידים מצביעים על ההורים, יש לנו גולם במעגל. תגס, תגס. אה, זה לא יודע לבית, בושה, פדיחה. מה יצא ממנו בסוף? והוא פחד, הוא לא רצה, ואשתו דוחפת אותו. שלי ושלכם, שלה. אתם יודעים שבדרך כלל להצלחה יש הרבה אבות. שמישהו שמצליחים, כל אחד אומר, זה בזכותי. זה בזכותי. מה פתאום? בזכותי. מה קרה לכם? לא הייתי, זה לא היה. אבל הכישלון הוא יתום. אני, מה זה לא אני? אני, מי עשה את זה? לבד, זה לא, אף אחד לא היה פה. זה היה חורבן משמיים. הכישלון יתום, אבל ההצלחה... יש לה ארבעה אבות נזיקין, כל אחד אני ואני, מה אתה, אתה, כל אחד. רבי עקיבא אומר, לא, זה לא אני. זה היא. או, זה אדם גדול, שלי ושלכם שלה. הוא יודע שבלי אשתו הוא לא שווה כלום. הוא יודע שבלי אשתו הוא לא שווה כלום. אדם יודע להגיד לחבר שלו, אתה, זכותך למדתי תורה, אתה חברותה שלי. התלמידים פה זוכרים, עכשיו בדיוק סיימנו את אלו מציאות. שהגמרא אומרת שתלמידי חכמים שבבבל, איך הם מכבדים אחד את השני, עד כדי כך שהיו אפילו קוראים את בגדיהם אחד על השני שהיה נפטר, כי כל אחד היה קורא לחברו רבו. כי אפילו למד ממנו, יש דעה שאומרת שאפילו למד ממנו אפילו הלכה אחת, או להעיר עיניו במשנה אחת, כבר חייב בכבודו ונקרא רבו. תראו איזה הגדרה. מה, כולה לימד אותי משנה, מה, מילה. כן. בלעדיו, היית חסר בדבר הזה? היית רוצה להיות חסר? ודאי שלא. הציק לך? שלא ידעת? כן. תכבד אותו. למה אנחנו לא רוצים לכבד? כי זה נראה לנו שאם אני מכבד, אני יורד. מה, אני אצא לפלף כזה קטן? טיפשות. רבותיי, זה שקר שאין דוגמתו. אל תחשבו שזה רק... טוב, זה התורה אומרת. זה אמת לאמיתה. תראו לזה בעולם. איזה הוא מכובד המכבד את הבריות. שנאמר כי מכבדה יכבד. איזה הוא מכובד? זה שמכבד הוא המכובד. לא כיבדת, אתה לא מכובד. אתה אדם שיזלזלו בך, כי אתה מזלזל. זה מה שנקרא... יחס מולים, גורר יחס. אתה נותן כבוד, אתה מקבל כבוד. אתה נותן זלזול, אתה מקבל זלזול. זאת אומרת, כל אחד יכול למדוד את עצמו כמה הוא מכובד.
כמה מכבדים אותך, זה גם שאתה מכובד. למה מכבדים אותך? כי אתה מכבד את האחרים. אבל אם אתה אדם שמזלזל באחרים, אז אתה אדם מזולזל. אז אנחנו חושבים שכשאני אכבד את האחר, אז ירד מכבודי. שקר, בדיוק ההפך. כשאתה תכבד את האחר, הוא יכבד אותך. אז אנחנו חושבים, אני אכבד את אשתי, תדרוך עליי. זה פתגם רחובי. זה פתגם של גויים. דרוך לה על הראש, דרוך לה על הראש, דרוך לה על הראש. מה התרדנת? מה אתה בן? מה אתה? מה אתה סדאם חוסיין? מה דרוך לה על הראש? תכבד, תפרגן, תן מילים טובות, תראה שאתה מעריך את מה שעושים למענך. כל אחד מאיתנו יודע כמה זה מרגיז שלא מעריכים את מה שהוא עושה. לא רק שלא מעריכים, עוד מזלזלים, זה אוי ואבוי. אני בלעדיך חצי. אני בלעדיי חצי. אני בלעדיך לא יכול. אם אתה לא תעזור לי בלימוד, אני לא יכול ללמוד. או חברותה או מיטותה. מה אתה צריך אותי? אני צריך אותך. שאתה תקשה עליי קושיות, ואתה ועל ידי כך הלימוד ישתפשף, ואנחנו נבין יותר טוב. הגמרא אומרת, תלמידי חכמים שיוסקים, כתוב בפסוק, חרב אל הבדים ונועלו. מה זה פירוש הפסוק? אומרת הגמרא, חרב אל הבדים ונועלו. אומרת הגמרא, חרב לשונאיהם של תלמידי חכמים. מה זה שונאיהם של תלמידי חכמים? זה לשון סגי נאור. כאילו לתלמידי חכמים עצמם בר מינן. חרב לשונאיהם של תלמידי חכמים שיושבים ועוסקים בתורה בד בבד. מה זה עוסקים בתורה בד בבד? כל אחד יושב ללמוד לבד. למה אתה לומד לבד? לא... אני צריך לבד. למה אתה לא לומד איתו ביחד? לא, אני רוצה לבד. אומרת הגמרא, חרב אל הבדים ונועלו. התלמיד החכם שלומד לבד חייב מיטה. חרב לשונאיהם. שונאיהם, אמרתי, זה לשון סגי נאור. כאילו, תלמיד החכמים האלה חייבים מיטה. למה? לא די שחייבים מיטה, אלא עוד ונועלו. מה זה נועלו? נעשים טיפשים, שנאמר, אשר נועלנו ואשר חטאנו. נועלנו זה נתפשנו, כך אומרים אהרון ומרים למשה רבנו. זאת אומרת, אני מרגיש שאני יכול לבד, אני לא צריך אותך. מה זה? גאווה! גאווה זה חורבן. רבותיי, דעו לכם, בית שיש בו גאווה, יש בו חורבן. בית שיש בו גאווה, יש בו חורבן. חברה שיש בתוכה גאווה, יש בו חורבן. בעם ישראל היה חברה שהיה בה גאווה, היה את קורח, חורבן. תראו מה נעשה. זה השמיד את הכל. לא נשאר שם שום דבר, הם נבלעו כולם, אפילו תינוקות יונקי שדיים נבלעו שם. למה? אבל בשמיים לא מענישים ילדים קטנים. לא, יש אינדרלמוסיה. שיש מחלוקת, יש אינדרלמוסיה. מחלוקת, מה היסוד שלה בר מינן? גאווה. והתפלג קורח. ויקח קורח, לקח את עצמו להיות נחלק. אני לבד. אני לא צריך את משה רבנו. כל העדה כולם קדושים. מדוע תתנסו? מדוע תתנסו? אני לא צריך אותך בכלל, משה רבנו. אבל משה רבנו נתן לך את התורה. הייתי מסתדר גם בלעדיך. זה חורבן העולם. אדם שחושב שהוא יכול ללמוד תורה לבד, ויכול להתקדם לבד, זה אדם גאוותן. אחד שמבין, אני בלי חברותא זה מיטותא, זה אחד שהבין מה זה תורה. חרב אל הבדים ונועלו. למה חרב? עד כדי כך? מגיע לו למות? עליו למד לבד! לא, הוא גאוותן. ותורה שיש בה גאווה זה לא תורה בכלל. היסוד של התורה זה מים. יורדים למקום נמוך. מים לא עולים למעלה. עוד לא ראיתי מים מטפסים. מי שיראה שיקרא לי. אין. מים יורדים. מציאות של תורה, רבותיי, זה מציאות של... משה קיבל תורה מסיני. מה זה מסיני? כמו שהר סיני קיבל את התורה בגלל שהוא היה נמוך, כך משה רבנו הרגיש, קיבלתי את התורה כי אני הכי נמוך. אני אמרתי לכם פעם, אני אחזור על השאלה הזאת. שואלים שאלה. יש אחד מגדולי האדמו"רים שואל, לא זוכר מי זה, הוא שואל ככה. הוא אומר, משה קיבל תורה מסיני. למה כתוב מסיני? משה קיבל תורה בסיני היה צריך להיות כתוב, לא? מה זה מסיני? מה הר סיני נתן למשה תורה? תורה פתאום יוצאת מהר סיני יד? קח תורה. מה זה? לא, כתוב משה קיבל תורה בסיני, למה מסיני? הוא אומר ככה, אני אסביר לך. הוא אומר, יש לי שאלה גדולה. כתוב שכשמשה רבנו, הקדוש ברוך הוא רצה להגיד לו, ביקש ממנו ללכת להוציא את עם ישראל ממצרים, הוא רדף אחריו, נכון? יום אחד. הוא אומר, שבע ימים. גם מתמול, גם משלשום, גם מאזל דברך עליו. דרך אגב, הוא עושה חשבון שזה שבעה ימים. שבע ימים השם רודף אחריו להוציא את עם ישראל ממצרים, משה לא מסכים. למה? ענב. מי אני? מי אני שהוציא את ישראל ממצרים? טוב. כשהגיע מעמד הר סיני, והשם אמר לו לעלות להר סיני, להביא תורה, הוא גם אמר, מי אני? לא, הוא מיד עלה.
משה, איפה הענבה שלך? לא הבנתי. להוציא את ישראל ממצרים, מה יותר גדול? יש עוד לכם שאלה, מה יותר גדול? להוציא את עם ישראל ממצרים או לעלות לשמיים להוריד תורה? לעלות לשמיים להוריד תורה זה להתגושש עם מלאכי שרת. מה זה, בילוד אישה עולה לשמיים 40 יום ו-40 לילה, לחם לא אכל ומים לא שתה, והוא נמצא בפרבורין שלהם, והוא נלחם עם מלאכי שרת, רבותיי, אנחנו רואים מלאך אחד, אנחנו יושלים לא קמים לגמרי. אין לנו מושג מה זה. אז מה זה, מה זה משה רבנו מסכים לעלות להר סיני, ככה חופשי, איך אתה עולה להר סיני? איפה הענבה? כרגע עשית הענבה, מה קרה עכשיו? אומר אותו אדמור נפלא. משה קיבל תורה מסיני. איך הוא למד ללכת לקבל תורה? למה הוא לא עשה, אני לא מסוגל? מסיני, הוא למד מהר סיני. אמר, תראה את הר סיני, על מי השם נתן תורה? לא על כל הערים הגבוהים, למה תרצדו נערים גבנונים? לא על תבור ולא על חרמון, כולם באו, אף אחד לא. מי היה? סיני. למה הוא היה הכי נמוך? אמר משה רבנו, אז הבנתי שהשם נותן תורה רק על למי? למישהו שהכי נמוך. אני עוד לא מכיר מישהו יותר נמוך ממני בכל עם ישראל. אז הוא עלה למעלה. הבנתם איך זה עובד? משה רבנו, אתם יודעים מה? בוא נעשה אפילו את זה. משה רבנו בעצמו. מנהיג? מה הוא צריך? יש מנהיג בלא עם? אין מנהיג בלא עם. בין עם בלא מנהיג. אין מלך בלא עם, ואין עם בלא מלך, נכון? אז מה המלך יגיד? מה המנהיג יגיד? משה רבנו נקרא מלך, ושנאמר ויהי בישורון מלך בית הספר השלב. משה רבנו מה יגיד? מה אני צריך אותם? נכון או לא נכון? הוא צריך אותם או הם צריכים אותי? תגיד לי, מי צריך את מי? הם צריכים אותי? משה רבנו אומר, אני צריך אותם. איפה אנחנו רואים את זה? פרשת שבוע האחרונה. מה ראינו שם? אומר לו הקדוש ברוך הוא למשה, הרף ממני ואשמידם ואעשה אותך לגוי גדול. מה אתה רוצה? לך, לך, אני מתחיל את העולם ממך, אני מוחק את כל אלה, זה חס ושלום דפקט בייצור, זה לא טוב. אנחנו מתחילים ליין חדש, ממך משה, סע! אתם יודעים מה משה רבנו אמר לקדוש ברוך הוא הגמרא אומרת? בנו של העולם, אם אין הם, למה אני? שמעת מה הוא אומר? אפילו משה מרגיש. אנחנו דיברנו כרגע על שני חצאים, משה רבנו מרגיש שעם ישראל זה חצי אחד, אני החצי השני. אם הם לא פה, גם אני לא פה. אם אין אותם, אין אותי. אז קודם קח אותי לפני שהם לא פה. כי אני פה בשבילם. ואם הם לא פה, אז אני לא פה. אז תוריד אותי ראשון. מחן אינה, קודם כל אני. אחר כך תעשה איתה מה שאתה רוצה. אבל קודם כל תוריד אותי. הבנת איך הוא מסתכל? לא כמו היום, תוריד מנהיגים. אני. מי אתה? מי כמוני, סוס פוני. מי אתה, יחמר? מאיפה באת? איפה מצאו אותך? עד היום מי היית? מי הכיר אותך? מי ידע עליך? אתם לא יודעים מי אני. באמת לא יודעים וגם לא רוצים לדעת. לא רוצים אפילו לדעת מי אתה. כי אם אתה בא בגישה ראשונית שלך זה כבר גאווה, כבר יש נתק בינך לבינינו. אתה אומר, אני פה, אני למעלה, אני מהמעמד הגבוה, ואתם נמוכים. אתם יודעים מי אני? עכשיו הבנו כבר בדיוק מי אתה. גאוותן, פלגן, רחוק מהעם, אין לך שום גישה לעם. אתם יודעים, אני רוצה לומר לכם, מי זוכר את מנחם בגין המנוח, אולי המבוגרים שביניכם, הייתם צריכים לראות מה זה ראש ממשלה לדוגמה. לאדם שכל נאום שלו בעזרת השם, אם ירצה השם, השם יעזור, פסוקים מפה ועד להודעה חדשה, היה לו נאומים מלאים מטובלים בתורה. והוא היה ראש ממשלה שהיה נוסע רק באוטובוסים. הוא לא לקח אותו מהממשלה, לא כלום. באוטובוסים הוא היה נוסע, ראיתם ראש ממשלה, עולה על אוטובוס? עולה על אוטובוסים, הבן שלו בני בגין עד היום גם ככה, הוא למד מאבא שלו. הוא עולה על אוטובוסים, שלם לנהג, תורה, ראש ממשלה נוסע באוטובוס, לא שומרי ראש, לא כלום. פשוט כאחד העם. הוא לא התנסה בלירה, הוא היה ממש בגובה העיניים. עכשיו, זה אדם כזה, אתה יודע, זה אחד שיעשה לעם, ובאמת זה אחד שעשה למעלה. כל אחד שראית אותו מתנסה, אתה הבנת בדיוק איפה הוא מונח. אני ואני ואני ואני, אוקיי, הבנו כבר את כל המסר. אתה, אז אתה, איך שאמרת, אני? אתם יודעים איזה ראשי תיבות אני? אל נקמות השם. כך אומר רבי נחמן מברסלב. מה זה אני? אל נקמות השם. אני, זה הקדוש ברוך הוא מתעתד להתנקם באיש כזה. אתה אומר אני? מי אתה שאתה אומר אני? איך שאמרת אני, חילקת את עצמך מהעם. אבל אם אתה אומר, בתוך עמי אנוכי יושבת, חבר'ה, אני חלק ממכם, כולנו גוף אחד, כואב לכם, כואב לי. מה זה מנהיג? אתם יודעים איך אומרים בארמית מנהיג? מדברנה דעמה, מדברנה דעומתה. מה זה מדברנה? מדברנה? מנהיג. מה זה מדברנה? מלשון מדבר.
אני למטה, המדבר למטה, וכולם דורכים עליו. זאת אומרת, אתם על הגב שלי, אני לוקח אתכם עליי. מנהיג רבותיי זה, זה משהו קשה מאוד. אני על עצמי בקושי יכול לטפל. איך אומר משה רבנו לקדוש ברוך הוא? תגיד לי, האנוכי, האנוכי הריתי את העם הזה עם אנוכי ילידתיו, כי תאמר אליי שאהו כאשר יישא האומן את היונק? תגיד לי, אני ילדתי אותה? ומשה רבנו הבין שלקח את עם ישראל זה על הידיים. כולם יושבים לו פה. כל יהודי שכואב למשה רבנו כואב. זה משה רבנו. איך קוראים למשה רבנו? אני אמרתי פעם בסייעת הדשמיים, משה רבנו, אם תכתוב אותו את המילים שאת השם משה רבנו בראשי דבות, מם רש עין אי, מרעה. משה רבנו זה המרעה של עם ישראל. אני המרעה, אתם יכולים לבוא עליי ולאכול ולשתות הכל עליי. זה המרעה, זה משה רבנו עליו שלו. זה הוא. אני לא יכול בלעדיכם. ואתם מצדכם מרגישים שאתם לא יכולים בלעדיי. לזה קוראים מנהיג. כן. מנהיג זה לא אחד שעומד על במה ונותן איזה נאום דום ועושה איזה שותה קולה, עושה גרפס והולך הביתה. זה לא מנהיג. זה בסדר. זה אחד שרוצה להתנסה, זה אחד שרוצה להתגדל על חשבון העם. אוקיי. מנהיג פירושו של דבר רבותיי כואב את כאבם. וזה משה רבנו. אחי, אחי, מי ייתן מותי תחתיכם. זה המילים שלו. הלוואי, הוא אומר שהוא ימות במקומה. זה מרדכי הצדיק. זו אסתר המלכה. וזה כל הצדיקים בכל הדורות כולם. הוא לבש שק ואפר, ויצא ברחוב העיר. ואסתר מה אמרה? וכאשר עבדתי, עבדתי. לזה קוראים מנהיג. אני מוכנה למות בשבילכם. איפה אתם רואים דבר כזה? אני יכולה להגיד, חבר'ה, אני אשתו של אשוורוש, לכו תעשו דוש כולכם, מה אכפת לי אני. מה אומר לה מרדכי? שימו לב רבותיי, איך מרדכי מלמד לנו את היסודות שאנחנו מדברים עליהם עכשיו, מרדכי אומר לה. אתם יודעים איזה פחד מרדכי, באיזה מילים קשות ניגש לאסתר? מה הוא אומר לה? אומר לה מרדכי לאסתר, גברת, יש פה בעיות. מה היא אומרת? לא תשמע, אני לא יכולה לגשת למלך, כי לא נקראתי למלך, זה 30 יום, וכל עם מדינות המלך יודע, איש ואישה, כולם יודעים שהדרגה של המלך, ולא נקרא אל המלך, עד דתו להמית. מותרי אומר לה, תשמעי, אני מבין מהמילים שלך שמשהו פה לא מסתדר, נראה לי שקצת התהפך לך הראש. איך אומרים, עלה לך אדם למוח, אה? התחלת להרגיש מלכה, תקשיבי לי טוב. תשמעו איזה מילים, תראו איך הוא מלמד אותם מה זה מנהיג. אל תדמי בנפשך להימלא את בית המלך מכל היהודים. מה את חושבת? כל היהודים ימותו, ואני פה אשתו של אחשוורוש, מה אכפת לי? לי לא יקרה כלום, אבא אני אהרוג אותי? אני אשתו של המלך, הוא כבר אישה אחת הוריד לו. עוד מעט, אחשוורוש תשאו את העיניים. אז אני פה. אל תדמי בנפשך להימלט בית המלך מכל היהודים. כי אם אחרי שתחריש היא בעת הזאת, רווח והצלה יעמוד ליהודים במקום אחר. ואת ובית אביך תובדו, ומי יודע אם לעת כזאת הגעת למלכות. שמו, אתם יודעים איזה מילים מפחידות הוא אומר לה פה? זה פחד אימים. זה מילים, אני לא, אין מילים בוטות יותר מזה. זאת אומרת, מרדכי מוריד את הכפפות, נותן בוקסים. תקשיבי טוב, גברת. מי יודע אם לעת כזאת הגעת, בשביל אותך רק לרגעים האלה. תדעי לך, אם לא תעשי את זה, הרבה שלוחים למקום. לא, את מישהו אחר. רווח והצלה יעמוד ליהודים ממקום אחר. זה כבר יגיע. ואת, שהיה לך זכות להציל ישראל ויוצאת, את ובית אביך תובדו. לא ישאר מכם כלום. מה אסתר אומרת? היא קיבלה את המסר? אוהו, היא קיבלה. תשמעו, היא אומרת לו. לך כנוס את כל היהודים. ויצאו מעלי שלושת ימים לילה ויום, ואל תאכלו ואל תשתו. ובכן אבוא אל המלך אשר לא חדת, וכאשר עבדתי, עבדתי. קיבלה את היסוד של משה רבנו. מה עכשיו? הבנתי את המסר. אם אני לא מוסרת נפש, אני לא מנהיגה בכלל. בוא הנה מרדכי, תודה רבה לך. מרדכי, תודה רבה לך. איפה מרדכי? כתוב פרשת שבוע שלנו. פרשת כסלו כתוב מרדכי. קח לך בסמים ראש מרדרור. מה חז"ל אומרים? מרדרור מראה דיחי. מראה דיחי מרדכי. מה זה? בסמים. מרדכי זה בסמים, הוא לא שומר את הריח לעצמו, הוא מפיץ את זה לכל העולם כולו. זה מרדכי. אסתר מן התורה מנין, אסתר אסתיר פניי ביום ההוא. איך אסתר נהגה? גם באסתר פנים. תראו, אני לא יודעת, לא נקראתי למלך. גברת, הריני את פנייך. הלו, הלו, תגלי את הפנים שלך. תגלי את הפנים ותתחילי עכשיו לעבוד ברמה של נתינה. תקריבי את עצמך. תראי כמה את מסוגלת לעשות למען האחים שלך. אסתר הבינה, מרדכי פה נתן למסר, וואו, כמה הוא צודק.
מישהו אחר היה נפגע. ככה אתה מדבר עליי? עזוב אותי, לא רוצה לשמוע עליך. אני לא קובע שלך יותר. לא, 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 הצדיקים האלה, רבותיי, המסר חד, ברור. תודה רבה, הערת לי את העיניים, מרדכי. מרדכי בן יאיר, בן שימי, בן קישי שימיני. בן יאיר שהאיר עיניהם של ישראל. בן שמעי שהתפלל ושמע לו אלוקים. בן קיש שהקיש על דלתי רחמים ופתחו לו. הוא דפק בדלת. מי שדופק יקבל את תשובה. משה, הוא לא יושב. טוב, נו, מה לעשות, אמן? לא, לא, לא. הוא מוסר נפש. הוא מתאבד בשביל זה. אנחנו היום רבותי קצת יושנים, לא? קצת רדומים מהמצב. טוב, אז ככה, אז מה לעשות? טוב, אז הוא מחלל שבת בטבריה, אז מה לעשות? טוב, אז לפיד וגנץ התאחדו. עוד גל. גנץ, לפיד, ראשי תיבות גל, כל גל וגל שננעתי לו בראשי. בסדר, אח שלי. מה אתה עושה בשביל, כתגובת נגד? אנחנו מדברים על הפגנות ועל רעשים ועל שתוללויות, אנחנו לא, דרכי נועם. איך אני יותר מקבץ יהודים? לך כנוס את כל היהודים. איך אני כונס כל יהודי ומלמד אותו אתה יהודי? כנוס את כל היהודים, תלמד אותו אתה יהודי. תלמד אותו אתה יהודי, תלמד אותו. לך יש כלי מלחמה הכי מסוכן בעולם, פה. תתפלל. תלמד אותו. תראה לו מה זה תפילין, מה זה כוח של תפילין, מה זה כוח של מצווה, מה זה כוח של, של, של כל דבר שאתה עושה, כמה אתה יכול להציל. רק בשבת האחרונה דיברנו, רבותיי, כמה זה מעלה של כל מצווה, מי שהיה בשיעור בשבת. אדם פה בעולם הזה לא ראה, הוא אומר, כי תישא את הראש בניסיון, תראה את הראש למעלה, שיבינו מה הם עושים במעשים הקטנים, שנראים לכאורה מעשים קטנים, מה הם בונים שם למעלה. וחס ושלום להפך, מה הם עושים במעשי העבירה. אני חייב לספר לכם סיפור. האמת שחשבתי לספר אותו בשבת, שכחתי ממנו לגמרי. פתאום עכשיו נזכרתי בו, אמרתי, כנראה השם רצה את זה ליום שני. למה? הוא יודע. מוצא שבת אחד, אני רוצה להראות לכם מה זה מצווה. מצווה, מצווה, מצווה אחת. שבן אדם מקבל לעשות אותה בצורה נכונה. הייתי מוצא שבת אחד ב... פה ב... ליד הבית כנסת של ה... בתוך הבית ספר של הבנות, בקיצור, בשכונה שלנו, בשכונת ש"ס, היה במוצא שבת אחד מהבית ספר של הילדים שלנו ב... מהתלמוד תורה של הילדים, של שירת יוסף, היה ערב שעשו לילדים, שחילקו להם תעודות על זה שהם אמרו משניות בעל פה. אתה רואה ילדים אומרים משניות בעל פה, משניות, פרקים שלמים, שכאלה מסכתות שלמות. אז הביאו לו שם איזה זמר, מה זה זמר? הוא עם גיטרה, אברך תימני, יש לו קול מאוד יפה, הוא שר, הוא מספר סיפורים ו... וגם שר עם הילדים. הוא סיפר שני סיפורים, אבל סיפור אחד היה ארוך, פצצה שאתם חייבים לשמוע אותו, ותבינו, בואו תראו מה זה מצווה אחת. נבין מה עושה מצווה בשמיים. הוא מספר שאיזה בירושלים, יש, אתם יודעים, בירושלים יש אזורים שמלאים חרדים, זה קצת דומה לבני ברק, אבל קצת יותר מבני ברק, כן? ושם יש חצרות שיש שם מלא מלא סוכות, כולם חרדים. אז מרוב שיש הרבה סוכות, אז אתה אבל לא יכול לבנות סוכה לבד ושכן שלך לבד. אז מה אתם עושים? אתם מחברים סוכה לסוכה. זאת אומרת, הדופן הזאת משמשת לדופן גם לך וגם לי. סוכה שלי מתחברת לפה, והסוכה שלך מתחברת מפה, ואז יש לנו שתי סוכות, אבל הדופן שפה מחברת בין שנינו. שתבח שם עולה, דרך גמרא אומרת, כל האזרח בישראל ישבו בסוכות, רואים כל ישראל לשבת בסוכה אחת. ברוך השם, סוכה מסמלת אחדות. סוכה מסמלת אחדות. חג סוכות מסמל אחדות, מסמל שאנחנו צריכים לשבת כולנו אפילו בסוכה אחת, כל האזרח בישראל ישבו בסוכות. טוב? בן אדם אחד יושב בסוכה, שומע את השכן שלו, יהודי מבוגר בן 80, מברך ברכת המזון, ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם, אל הזן אותנו ואת העולם. רבע שעה, 20 דקות ברכת המזון, מילה במילה. הוא מציא צורות, הוא קורא מהסידור מילה במילה. טוב, לך תדע, אולי קיבל היום איזה אורות, אני יודע מה. חיכה לבוקר, וואלה, עוד פעם אותו דבר. אחר כך עוד פעם אותו, בואי נה, כל ברכת המזון, 20 דקות. הוא אומר, אני חייב. הלך אליו, ואחד מימי הסוכות נכנס אליו, אומר לו, שלום עליך רבי יהודי. הוא, שלום עליכם. אני יכול לשאול שאלה, להיות חוצפן, להתפרץ את דלת פתוחה. אמר לו, בשמחה. אתה יכול לספר לי, מה זה, איך אתה? מה, אתה כל הזמן מברך ככה ברכת המזון?
שב, שב. אתם מכירים את הסכינים האלה? שב, שב, אני אספר לך. אתה יודע שעכשיו, שלושה ימים, אתה צריך לקחת חופש מהעבודה. שב, שב, אני אספר לך. או-הו, עכשיו כל מילה זה תבילה במקווה. תראה, הוא אומר לו, תראה, רבותיי, תקשיבו לסיפור של החיים שלכם, תספרו אותו בבית. תשמעו, תשמעו. איי, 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 תראו מה זה, כל הילדים של התלמוד תורה יושבים שומעים את הסיפור הזה. הוא מספר את זה עם הגיטרה. לי אין גיטרה, אני אספר לכם בלי גיטרה. הוא אומר ככה. הוא אומר לו, תראה, אני הייתי בתקופה של השואה, ככה קצת לפני השואה, היינו שם באזורים האלה של כל הבלגן, והיינו לומדים בתלמוד תורה, והיינו מתמידים גדולים ולומדים בחשק גדול. הרב שלנו, היינו מאוד אוהבים אותו, ומלעית בנו תורה באהבה, והיינו חוזרים ויודעים את הכל פרפקט. למדנו מסכת בבא מציעה, וידענו את האלבוריה. יום אחד הרבי שלנו מרוב שהתלהב מזה שאנחנו ילדים טובים ולומדים טוב, יש לי הפתעה בשבילכם ביום שלישי, תהיו מוכנים. יהיו מנוכנים ליום השלישי. פשטבח שמולד, כולם רועדים, רוקדים, מה יהיה ביום שלישי, מי יגיע? מה, איזה הפתעה? רבותיי, לא פחות ולא יותר, הדלת נפתחת ביום שלישי, מי נכנס לכיתה? הרב, ולידו רבי מאיר שפירא מלובלין, עליו השלום. זה שייסד את הדף היומי. צדיק יסוד עולם, תלמיד חכם עצום. והילדים רועדים, רבי מאיר שפירא. הוא נכנס בפנים והוא התחיל לבחון את הילדים והוא התפעל מהידיעות שלהם, פילי פלאות. פילי פלאות. ואז אמר להם רבי מאיר שפירא מלובלין, ילדים יקרים, אתם רוצים שאני אגלה לכם סוד? אני אגלה לכם סוד. מה הסוד שלי עליכם? זה מתנה בשבילכם לכל החיים. תדעו לכם שמי שמברך ברכת המזון בתוך הסידור, בתוך הברכון, מילה במילה, מילה במילה מתוך הברכון, מובטח לו שכל שמזונותיו יהיו מצויים לו כל ימיו ברווח, ולא עוד אלא שהוא מביא שמה בשם מי הוא הביא את זה? לא זוכר. הוא מביא בשם אחד הגדולים שאומר שלמה בברכת המזון, תחפשו בכל ברכת המזון אות פי סופית, אין שמה. למה? שכל מי שמברך ברכת המזון שרים ממנו אף ונגף, וכל דבר רע של מלאכי חבלה הוא מחוץ אליו. אז תדעו לכם, לברך ברכת המזון בכוונה מתוך הסידור, זה דבר עצום. תתפסו את זה, תקחו את זה עליכם, תדעו לכם, זה מתנה לחיים. טוב? רבותיי, מאותו יום כל הילדים, ברכת המזון בתוך הכיתה. על כמה זמן בדרך כלל זה מחזיק? יום, יומיים, שלוש, שלוש. מחמירים, זה שבועיים, וזה נגמר. אומר, אבל אני הייתי היחידי בכיתה. שלא ויתרתי. והייתי מברך ברכת המזון כל הזמן. אומר לו, מאז שהייתי ילד בן 12, 13, עד היום זה ככה. לא הפסקתי יום אחד. מתוך הסידור, אם אין סידור, אני לא מברך עד שאני לא מוצא סידור, ואני מברך. וזה ככה. טוב? והיו קוראים לי בתלמוד תורה כבר אחרי תקופה, קוראים לו ברכת המזון. ככה קוראים לו, ברכת המזון. איפה ברכת המזון? ככה קוראים לו. הוא מספר, רבותיי, לאותו יהודי, היינו בבית אחרי תקופה, ליל שבת, יושבים לאכול, פתאום, נימח שמם, גרמנים, בחוץ. פתחו את הדלת, אמרו להם, מהר לצאת החוצה, להסתדר בשורות. אתם יודעים מה היה, אקציה, אתם יודעים מה זה. מתחילים לעשות אקציה, זה אומר, עושים הפרדה, עושים מיון, מי מתאים לשורה הזאת, גברים לפה, נשים לפה, מי שמסוגל לעבודה לפה, מי שזה למחנות השמדה וכן על זה הדרך. אומרים להם הגרמנים, תצאו מהר החוצה! מה תעופו החוצה, מי שישאר בבית, כל מי שאנחנו רואים אותו מנסה לברוח, יורים לו בראש. אתה אומר, אנחנו יוצאים החוצה היום שבת, אני רואה שלוקחים, הוא אומר שהוא רואה שלוקחים את ההורים שלו. אבא שלו היה בן אדם מבוגר, אמא שלו גם כן לקחו אותם לפינה אחת, וגם את היחים שלו הקטנים לקחו לפינה אחת. הוא כשהיה ככה נראה בחור גדול וגיבור, הכניסו אותו לאיפה שאלה שעובדים. הוא רצה לרוץ אחרי ההורים שלו, אמא שלו אמרה לו, מה אמא, אני לא עוזב אותה, מה טיפש, פה הורגים את כולם. תהיה שם לפחות אחד מהמשפחה ינצל. אומר שהוא ראה את אמא שלו, איך הולכת עם האחים שלו, והלב שלו נקרע עד שהם נעלמו בין ההמון, וזו הפעם האחרונה שהוא ראה אותם. אחרי זה רבותיי העלו אותם לרכבת. רכבות של בהמות, אתם יודעים מה זה? נסעו בהם 18-20 שעות ברכבות של בהמות דחוסים. זה פלא איך אנשים החזיקו מעמד בחיים. פחד אימים. והם בתוך הרכבת, הכניסו אותו לרכבת כזאת שלוקחים אותם לעבודה. חלות עבודה. רבותיי, הם נוסעים בדרך. פתאום נכנס איזה אחד, מחשמה מהרעים האלה, האכזרים, הנאצים.
הוא עובר, הוא שואל כל אחד, מה אתה יודע לעבוד? במה אתה עובד? במה אתה עובד? כן, שיבץ אותו לשם, שיבץ אותו לשם. הוא מתקרב אליו. עוד שתי אנשים הוא מגיע אליו, הוא אומר, בואי נה, אם נשארתי במה אני עובד, אני לא עובד כלום, אני לומד תורה, בתלמוד תורה, מה אני יודע מה החיים שלי? מה אני אגידו שאני יודע לעשות? אומר, אני חושב רק על זה, ומישהו מאחוריי עושה לי ככה. אומר, לא ראיתי אותו בחיים שלי, וראיתי אותו פעם ראשונה ואחרונה, איך תדע מי זה היה. אומר, אם הוא ישאל אותך, תראה מה זה, אם הוא ישאל אותך במה אתה עובד, תגיד לו שאתה טבח. תגיד לו שאתה טבח. לא, סליחה, אני אגיד לו שאני טבח, ואתה העוזר שלי. תגיד לו שאתה העוזר שלי. טוב? עובר, עובר. מה אתה? אומר לו, אני טבח, עוזר טבח, אני... אני צריך אותך בדיוק במחנה של הגנרלים, אין לנו מי שיבשל, תבואו שתיכם. רבותיי, זה מגיע לשם, עשו אותו טבח במחנה של הגנרלים, של הרשעים הארורים האלה. הוא היה שם, אומר, מרוב שאני עובר ברכת המזון בכוונה, לא יאומן כי יסופר. איפה שהגנרלים, אני במטבח, ליד האוכל, כל הזמן יש לי אוכל. כולם אוכלים פעם ביום חתיכת לחם כזאת קטנה, ויוצאים לעבודה כזאת קטנה, עם טיפת מים, בטבע אי אפשר לחיות עם זה. אומר, אני אוכל, יש לידי פירות, ירקות, מה שאתה רוצה אני אוכל. לחם, הכל, כמה שאני רוצה. פלא פלאות, למה שהם שם אותי פה? אומר, אני מברך ברכת המזון מתוך הסידור. אומר, אני נמצא שם, ואני רוצה להעביר אוכל ליהודים. מי תופסים אותך שאתה מעביר אוכל ליהודים מהמקום שיש לך, יש לך שם טונות לידך, אוי ואבוי, זה מוות. אומר, יום אחד, אני מברך ברכת המזון, אבל היה לי סידור. לקחו לי את הסידור הנאצים האלה, עם אח שמה. באתי ליהודי אחד ואמרתי לו, תקשיב טוב. אתה עובד בכל הניירות שם, במיון, בכל הדברים, אני צריך ממך נייר ועיפרון. הוא רצה לכתוב את ברכת המזון. שיהיה לו לקרוא מבפנים. אמר, תגיד, השתגעת, איפה אני אומר לך נייר ועיפרון? די, תפסו אותי, מה? אמר לו, טוב, לא צריך. אמר, מה לא צריך? אמר, אם תביא לי, תקבל היום צלחת, שתי צלחות מרק, וארבע פרוסות לחם. אתה מקבל, תראה את העניין כסגור. רבותיי, בלילה הגיע אליו עם נייר ועיפרון. הוא כתב את כל ברכת המזון על נייר, והיה מברך בתוך כל הגטו הזה, כל הזמן מתוך הנייר. לא יאומן. הביא להוא לאכול, ולאט לאט התחיל להעביר ליהודים עוד אוכל ועוד אוכל ועוד אוכל, והוא נהיה שם בתוך המחנה כמו איזה טווס הוא הולך. הוא המוניה לאוכל. הגנרלים, זה עושים לו כבוד. פלא, נאצים. אומר עד שיום אחד. הוא נמצא בתוך המטבח, הוא אומר, כולם רזים, אנשים ירדו בשלושה חודשים, 40-45 קילו. פחד. אתה רואה, הוא אומר, עצמות מהלכות. הוא אומר, אני שמן. פתאום נכנס איזה קצין גרמני, הגיע עם איזה חור עם מח שמו, איזה כלב גדול. צועק, הם צורכים, החיות האלה. מה זה? יש פה יהודי שמן! איך הוא שמן? למה הוא לא רזה? בא, אומר, לקח את המקל, ריסק לו את העצמות. מה אתה שמן? צא החוצה! אתה במטבח, אתה אוכל מה שאתה רוצה, תעוף החוצה! בוא איתי. לקח אותו החוצה, תקשיבו טוב רבותיי, הוא אומר, אדמת טרשים. טרשים, אתם יודעים מה זה? זה אתה לא חופר שם עם בובקט. הוא אומר לו, תקשיב טוב יהודי. אם לא גמרו אותך, אני אגמור אותך. פה תמיד עוברים הצבאות הברית ויורים עלינו פגזים ומחסלים לנו את החיילים. אני רוצה שאתה תחפור לי פה בור. בעומק 2 מטר, ברוחב 2 מטר, וקיצור, משהו ענק, תחפור לי, והוא נותן לו פטיש כזה קטן, אומר לו, אם זה תחפור. תגיד לי, אתה רציני, אם זה אני אחפור, שמעת מה אמרתי לך? עד שאתה לא גומר לחפור את הבור שאמרתי, אתה לא מקבל אוכל. מילים אחרות, אומר לו, אתה מת. עוד היום עומד שם, אומר ריבונו של עולם, אתה הבטחת, על ידי התלמידים שלך, על ידי החכמים, שמי שילמד תורה, מי שיקרא ברכת המזון מתוך הסידור, מילה במילה, לא יחסר לו מזון, עד עכשיו לא חסר לי, אני מאמין שגם לא יחסר לי, אבל תעזור לי. וזה רוצה, ואמרת אף חמה וכו' וכו', כל אלה לא, מה? הוא אומר, אני לא מספיק לגמור להתפלל, עברה שם המסעית של נאצים, היה להם באוטו מלא פירות וירקות, הוא אומר, זרקו עליי כמויות, שקברו אותי עם הירקות. כאילו מהשמיים יראו לי, הנה האוכל הגיע לך עד פה. הוא אומר, אני עומד ואני עמום. תקשיבו טוב, רבותיי, זה לא יאומן. אני ממשיך לעמוד. אתם עוברת שם המסעית של, קוראים להם פרטיזנים. הם עוברים שם. תעשה תופעה. אין לנו אוכל, אנחנו הולכים למות. תעזור לנו, תן לנו לאכול. הם רואים את הכמויות. אז פתאום הוא אומר, קיבלתי ג'ננה לראש, לא יודע מאיפה זה בא לי. לא! אני ממונה פה על האוכל מטעם הנאצים, אף אחד לא יקבל!
מה אתה רוצה רק תבקש? אני אתן לכם את זה בתנאי. תחפרו לי פה בור, שתי מטר, שתי מטר, תחפרו. אומר, היה להם כלים באוטו, ירדו 50 איש, תוך שעה הבור מוכן. אמר להם, תאכלו כמה שאתם רוצים. אומר, הם קפצו על האוכל, בלעו את הכל. אומר, קצין האס-אס בפנים יושב, הוא לא גמר את האוכל שהוא נכנס אליו, ואני אומר לו, הבור מוכן. הוא אומר, לקח את האקדח, שם לי אותו במות, תגיד לי, יהודי, אתה רוצה למות? אתה מטומטם? איך הבור מוכן? אתה כרגע עמדת, אתה לא יכול לחפור אותו בחודשים, בשנים, אתה... מי? אם הפטריש הזה פטר... קח אותי לראות. זה רעת הבור. נאצי. הוא רץ פנימה, אומר להם, זה מטורף! היהודים האלה משוגעים! השם עוזר להם! אני מזהיר אתכם, עכשיו הוא תופס את כולם. מי שיתעסק בי, הוא יודע איזה יתעסק איתי. מהיום הוא עושה מה שהוא רוצה, אף אחד לא שואל אותו, למה, כמה, איך, שיאכל, שישתה, שיעשה מה שהוא רוצה, איתו לא מתעסקים. הוא אומר ליהודי, בואי נע, אני הולך מפה! הוא ברח, הוא אומר, עד סוף המלחמה אני במטבח, אוכל, מחלק ליהודים, האוכל, הכל. אני חזרתי מהמלחמה, שמן, בריא, וקורא ברכת המזון מתוך הסידור. אומר, עכשיו אתה שואל אותי למה אני מברך בכל? ולמה מתוך הסידור? הנה התשובה. לא עברתי במלחמה כלום! שום צרה! המכות הראשונות והיחידות שקיבלתי זה היה מתוך קצין אס-אס, שבסוף הוא היה זה שהרים אותי והגביע אותי ליד כולם, ואף אחד לא התעסק איתי בחיים. מה אתם אומרים? מישהו מבין מה זה ברכת המזון אחד? מה זה תפילה? מה זה זה? מה זה עושה שם על מה בשמיים? זה הגיוני? בעיני זה היה פוקס, ראית איך בדיוק זרקו עליו עגבניות ולפונים, בדיוק כאלה הגיעו, בדיוק חפרו לו, בדיוק כאלה מתים חפירה באוטו, בדיוק, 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 הכל בדיוק, אני מאוד, אה? הכי מקרים, כולם צריכים לדעת מה זה ערך של מצווה, אבל תדעו לכם, מצווה, שימו לב, גם מילה, מצווה מלשון צוותא. גם מצווה מלשון צוותא. מי שעושה מצווה לבד, הוא מפריד את עצמו, לתאווה יבקש נפרד, בן אדם הזה לא שווה כלום. איך מתפללים תפילה, רבותיי? איך מתפללים? ציבור! מה זה ציבור? ראשי תיבות צדיקים, בינונים, ורשעים. אם חסר אחד מהם, התפילה בבעיה. אתם מבינים מה שזה? זה ציבור. שלמות. רבותיי, אני אשאל אתכם שאלה יותר קשה. נמצאים פה עכשיו 9 צדיקים, רבי שמעון בר יוחאי, מאיר בעל הנס, רבי אלעזר, כן? רבי עקיבא, רבן גמליאל. אני שם לך פה 9 תנאים. אתם יודעים, ואחד מהם זה משה רבנו. הם רוצים להגיד קדיש. יכולים או לא יכולים? 9 גדולי עולם. יכולים או לא? לא. למה צריך 10? לא יחיה תקנו, וזה משה רבנו פה, ורבי שמעון בר יוחאי, והאריזל פה, אם יגידו קדיש, זה אסור. רבותיי, מביאים עשירים מהשוק, איזה מחרבת אחד, בקושי יודע לקרוא, איך שהוא נכנס, התגדל והתקדש, שמר הבא... הוא הכניס את השכינה. הנה, אתה השתגעת, איך זה יכול להיות? אין שלמות לאחד בלא חברו. תכניסו את זה לראש לכם היטב, אחים יקרים. אין שלמות לאחד בלא חברו. אדם לבד זה אדם מת. עולם שאין בו אחדות זה עולם של מוות. עולם שאין בו נתינה זה עולם של מוות. עולם שיש בו נתינה והרגשה של, שמע, אני בלעדיך לא יכול, אז אני מבין שאני נשען עליך. ואני מסיים בזה, רבותיי. אישה נמשלה, אשתך כגפן פוריה בירכתי ביתך. אישה, על מי היא נשענת? על מי אישה נשענת? על הבעל שלה. מה זה גפן? ראיתם איך הגפן? ראיתם פעם גפן שבלי להישען על משהו? ראיתם פעם? לא תראו בחיים שלכם. גפן יש לה כאלה שמסתובבים, והיא נשענת על עץ אחר. היא חייבת משענת. אני בלעדיך לא יכולה. תשחרר לגפן את זה, אין גפן. כל מה שנותן לגפן את העמידה שלה זה מה שהיא נשענת עליו. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, אני בלעדיך לא יכול, אני בלעדיך לא יכול. אני חבר שלי בלעדיך לא יכול, או חברותא או מיתותא כמו רבי יוחנן, וכל הסיפורים שראינו בחז"ל. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, השלמות שלנו זה דווקא העניין של המחצית. שאני יודע שאני חצי, ובלעדיך אח שלי אין לי חיים, בלעדיך אין לי תורה, בלעדיך אין לי תפילה, בלעדיך אין לי קדיש, בלעדיך אין לי קדושה, בלעדיך אין לי קריאת התורה. כל התורה כולה תמונה בי ובך. כשאתה לא תהיה, גם אני לא פה. רבותיי, אם היינו מבינים ככה, תגידו, איזה עולם היה לנו? ורדים היו גודלים על הקירות. אתם מבינים מה אני מדבר? הכל היה פורח. כל הצרות מתחילות שכל אחד מרגיש, מה אני צריך אותו? יאללה, נו, שילך, הופה. יש לנו פה גאוותן, חבר'ה. יש לנו פה גאוותן. יש לנו פה חורבן.
זה מה שמרדכי לימד אותנו, הוא לימד את אסתר המלכה, זה מה שמשה רבנו לימד את כל הדורות כולם. זה כל אחד מאיתנו צריך לדעת. השלמות שלנו היא דווקא באה על ידי זה שכל אחד יבין. אז זה השלמות. השלמות זה לא כמו שיש כאלה אומרים. אתה שלם עם זה? תעשה את זה. שמעתי פעם איזה אמא. אתה שלם עם זה שאתה חילוני? עזוב, את שמע לאף אחד, תעשה את זה. גברת, אני מכיר נרקומנים שממש שלמים עם הסמים. אני מכיר רוצחים שהם שלמים לגמרי מה שהם דקרו והם רק מסתערים שלא הורידו עוד שתיים בדרך. אני מכיר מלא שתיינים שהם שלמים. אני מכיר גנבים שהם שלמים. מה זה שלם מה שאתה עושה? מה זה הקשקוש הזה? מה זה הקשקוש הזה? מה זה אתה שלם? כשאתה שלם עם זה, זה הבעיה הכי רצינית בעולם. איך אתה משלים עם כזאת תופעה נוראה? לא. שלמות, פרושו של דבר, רבותיי, דבר שבאמת יש לו שלמות. באמת הוא תופס מקום של שלמות. לא לחבר בין שני דברים שאין ביניהם קשר להגיד לי שלמות. קח חצי אבטיח, חצי מילון, תגיד לי, הנה שלם. נגיד לי, זה שלמות? זה אבטיח, זה מילון. יהודי הולך מתחתן עם גויה. עם ישראל לא מקבל חיבור. עם ישראל נמשלו למה? לזית, לגפן. הם לא מקבלים חיבור. אין להם חיבור, אין להם כליים. אף אחד לא יכול להתערבב איתם. עם ישראל לא מתערבב עם אף אחד. הקדוש ברוך הוא יעזרנו לדבר כבוד שמו. שנזכה כולנו, אחים יקרים, להתחזק באחדות שלנו, באהבת ישראל האמיתית, באהבת השם. שנזכה להראות לאמן הרשע הזה ולכל הרשעים הבאים אחריו. ישנו עם אחד, הוא לא מפוזר, הוא אולי מפוזר, אבל הוא לא מפורד. יש כאן אהבה ואחווה ושלום ורעות, יש כאן נתינת אמת. יש כאן אהבת נצח, בלי שום תנאים. נזכה כולנו לגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן ואמן.